שלום וברכה. אני פונה אליכם, יהודים יקרים. אני אימא ל-13 ילדים. כן, הרבו. אני ובעלי עובדים מאוד קשה לגדל אותם. אנחנו במצוקה מאוד, מאוד מאוד קשה. בעלי רוב השנה לא בבית, עובד בחו"ל. מאוד מאוד משפיע על הילדים. פשוט מראים מצוקה מאוד מאוד קשה מזה. נקלענו לחובות מאוד גדולים. אנחנו ערב חתונה. ואין לנו איך לשלם את זה. אני מבקשת ממכם, אנא עזרו לנו שנוכל לגדל את הילדים ברוגע. המצב מאוד מאוד משפיע על הילדים, מאוד מאוד לא לטובה. הם צריכים ממש טיפולים רגשיים מזה הילדים. וכל ילד צריך ממש מקבל פה מהתלמוד תורה ומהבית ספר, שהילדים ממש מאוד מאוד רואים עליהם שהאבא כמעט רוב השנה לא בבית. יש לי תינוקת קטנה שהייתה בת שבועיים, האבא יצא לחול, הוא לא ראה אותה במשך חודשיים. הוא רק חזר הביתה, מרוב חובות שנקלענו, הוא עוד הפעם היה צריך עוד הפעם לצאת. זאת אומרת, הילדה כבר בת 10 חודשים, וכמעט ולא ראתה אבא. תודה רבה לכם, שיהיה לכם כל טוב, שיהיה לכם פרנסה ורווח, בלי שום קושי. שיהיה לכם כל הברכות, ורק טוב שיהיה לכם. מאוד מאוד מודה לכם.